Bonjour et bienvenue. Aujourd'hui, on parle des verbes pronominaux. היום נדבר על הפעלים pronominaux, שזה בעצם בעברית לרוב מהבניין להתפעל, au présent, בהווה, et au passé composé, בזמן עבר, passé composé. Alors, un verbe pronominal, c'est quoi? מה זה בעצם verbe pronominal? Alors, c'est un verbe où le sujet fait une action sur lui-même. C'est בעצם פעולה שבן אדם עושה על עצמו. Par exemple, je m'habille avant le petit déjeuner. j'habille qui? את מי אני מלבישה? moi, את עצמי. ולכן, donc en français, on dit je m'habille. בעברית אני מתלבשת avant le petit déjeuner, לפני ארוחת הבוקר. Deuxième exemple, il se réveille à 7 heures. Il réveille qui? את מי הוא מעיר? lui, את עצמו. ובעצם בצרפתית אומרים il se réveille, en hébreu הוא מתעורר, à 7 heures, בשעה 7. Un verbe pronominal, et on dit aussi réflexif, אומרים גם réflexif, c'est un verbe où deux sujets font une action l'un sur l'autre. כששני אנשים, שני בני אדם, בעצם עושים פעולה אחד על השני, ou אחד אל השני. Par exemple, Julie et Claire se détestent. Donc en fait, ça veut dire, מה זה אומר? Julie déteste Claire, Julie sonnette et Claire, et Claire déteste Julie, Claire déteste sonnette et Julie. Donc on dit en français, Julie et Claire se détestent. Sonot achat et ashnia. Marc et Sophie s'embrassent. En fait, ça veut dire, מה זה אומר? Marc embrasse Sophie, Marc מנשק את Sophie, et Sophie embrasse Marc, et Sophie מנשקת את Marc. Donc, en français, on dit Marc et Sophie s'embrassent, הם בעצם מתנשקים או מנשקים אחד את השנייה. Alors, voici ici une liste donc, de quelques verbes pronominaux. הנה כמה פעלים verbe pronominaux, אבל כמובן שזו רשימה קצרה, ויש עוד הרבה פעלים כאלה. se réveiller, להתעורר, s'habiller, להתלבש, se doucher, להתקלח, ואתם כבר מבינים שבעצם רוב הפעלים מהבניין הזה בצרפתית זה כמו בבניין להתפעל בעברית. se laver, להתרחץ, se préparer, להתכונן, לפעמים גם משתמשים בזה בשביל להגיד להתארגן. se maquiller, להתאפר, se raser, להתגלח, s'entraîner, להתאמן, se marier, להתחתן, s'intéresser, להתעניין, s'asseoir, להתיישב, s'inscrire, להירשם. Il y a aussi des verbes qu'on utilise souvent, פעלים שמשתמשים הכי הרבה בצרפתית, שהם מהבניין הזה בצרפתית, אבל לא מבניין להתפעל בעברית. Donc par exemple, se reposer, לנוח. Se promener, les taillelles. Se coucher, לשכב, ללכת לישון. Se lever, לקום. S'occuper de, שזה מילולית להתעסק ב, אבל משתמשים בזה הרבה בשביל לומר לטפל ב, בעברית. s'appeler, שזה בעצם הפועל של קוראים לי, קוראים לך וכו'. Alors on va voir comment conjuguer ces verbes au présent. Donc les verbes pronominaux au présent, הפעלים pronominaux, להתפעל בהווה. Alors, le verbe est classique. מה הכוונה שהפועל הוא קלאסי? זאת אומרת שהפועל בעצם, ההטיה שלו, כמו הפועל עצמו, אוקיי? כמו הפועל לווה, לשטוף, לרחוץ, או inscrire, לרשום, רק שכאן יש את הטוויסט הזה של ה-se, כי עושים את הפעולה על עצמנו, אני על עצמי, הוא על עצמך וכו'. אז je lave, לבד, זה אומר בעצם אני שוטפת, רוחצת. אבל אם אני מוסיפה באמצע je me lave, זה בעצם אני רוחצת או שוטפת את עצמי, אני בעברית מתרחצת. Donc les je מוסיפים me, je me lave, והme בא בדיוק לפני הפועל. tu te laves, כי בעצם זה אתה לעצמך או את לעצמך, donc tu te laves. Les il ו-elle ו-on משאירים את ה-se של השם הפועל, donc il se lave, elle se lave, on se lave. nous מכפילים את ה-nous, nous lavons, lavons כמובן שזו ההטיה הרגילה של הפועל לווה, לשטוף.
Vous, gam marpilim, vous vous lavez. Il se lave, elle se lave, gam po mashirim et aso shel shem hapoal, il se lave, elle se lave. Un autre exemple, דוגמה אחרת, s'inscrire, להירשם. Donc, je m'inscris, אותו רעיון, אתה me בא, כאן יש פה רק me עם אפוסטרוף, כי הפועל מתחיל באות ניקוד. Donc, je m'inscris, inscrit זה ההטיה של אותו פועל inscrire, לרשום בהווה. Je m'inscris, אני נרשם, נרשמת. Tu t'inscris, כי זה אתה את עצמך, או את עצמך. Il s'inscrit, elle s'inscrit, on s'inscrit. גם פה ה-S של בעצם של הפועל נשאר ככה. Nous nous inscrivons, זה פעמיים nous, זה הצורה של הטיה של הפועל inscrire בהווה. Vous vous inscrivez, ils s'inscrivent, elles s'inscrivent. Alors, dans une phrase négative, okay, במשפט שלילי, אני מזכירה שבמשפט שלילי יש תמיד את ה-ne בהתחלה, ואז בעצם בעיקרון את הפועל שמשתנה, ואת המילת שלילה, שזה או pas, או jamais, או plus, או rien. כאן בעצם באמת הפועל זה ה-me lave. אז הכוונה שהשלילה באה לפני ה-me, se וכולי, ואחרי הפועל עצמו. Donc, il ne se lave pas les mains avant de manger. הוא לא שוטף לעצמו את הידיים לפני לאכול. Tu ne t'inscris pas au cours de français. אוקיי? donc, אתה לא נרשם לשיעור צרפתית, לקורס צרפתית. Je ne me promène jamais dans ce parc. Donc, je ne, השלילה, me promène, מטיילת, jamais, אף פעם. Donc, אני אף פעם לא מטיילת dans ce parc, בפארק הזה. Et Julie et Elisa ne se téléphonent plus. Donc, ne, זה מה שבעצם אמור להיות מודגש, ולא ה-se. ne של השלילה, se téléphone מתקשרות אחת לשנייה, ופלו יותר. זה בעצם, Julie et Elisa לא מתקשרות אחת לשנייה יותר. Alors, par exemple, s'occuper de avec tu. Donc, tu וסoccuper זה מתחיל באות ניקוד, אז זה אמור להיות בעצם כמו s'inscrire בהתחלה, donc tu te, ואז occuper זה כמו הפעלים האלה, tu t'occupes. Tu t'occupes du barbecue? אתה מטפל בברבקיו? Autre exemple, se maquiller, elle. Donc, elle, אמרנו שזה משאירים את ה-se, donc elle se, ומקיer זה פעלים רגילים כמו laver, donc maquille. Elle se maquille rarement. On continue. Je s'entraîner, ו-je. s'entraîner להתאמן, ו-je אני. אז je, זה גם הפעלים שמתחיל באות ניקוד, ולכן אני צריכה להגיד רק את ה-me, אוקיי? לא me. Donc, je m'entraîne, אני מתאמנת, 2 fois par semaine. Se reposer et il. Il, pluriel, משאירים את ה-se בעצם, אז רק את ה-reposer הופך ל-repose, בהווה, il se repose le week-end. הם נחים בסוף שבוע. Alors, prenons un exemple avec Mélanie. Okay? דוגמה עם Mélanie. Alors ici, la question c'est quelle est la routine de Mélanie? Ma routine, ma shigra chez Mélanie. Et ici, on a quelques mots. À 5 heures, tôt, tard, tôt, mukdam, tard, מאוחר, le matin, le soir, בבוקר, בערב, rapidement, מהר, chic, באופן כאילו אלגנטי, en rose, בוורוד, vite, מהר, rarement, לעתים נדירות, toujours, תמיד, beaucoup, הרבה, à 23 heures בשעה 11, tôt, tard, ou בהתחלה. Alors, on va voir par exemple. Donc, Mélanie, c'est elle. Donc, elle se réveille tôt, vers 6 heures. Vers, c'est בסביבות 6. Elle se douche. Elle se maquille toujours. Elle s'habille chic. Imite la bêche, tu as fait. Elle se repose rarement pendant la journée. Et nacha leitim rokot malach hayom. Et elle se couche en général à 23 heures. Donc, un autre exemple, Julie et Emma. Quelle est la routine
de Julie et Emma. Ma shigra shel Julie et Emma. Donc, on a ici les mêmes mots, otam milim kan. Elle se réveille très tôt à 5 heures. Elle se, ok, auto se chez ma chérie, chez ma poal, réveille très tôt. Elle ne se douche pas le matin. Hen lo mitkalchot baboker. Elle ne se maquille jamais. En af pam lo mitapot. Elle s'habille en rose. En mitlapshot bevaron. Elle se repose toujours l'après-midi. Hen tamid nachot achar hatzoraim. Et elle se couche en général à 19h30. Maintenant, si je veux parler de ma routine, d'accord? Quelle est ma routine? Ma shigra sheli. Ani shtamesh be'etzem be je me. D'accord? Donc, je me réveille à 6h30. Je me douche le matin et le soir. Je me maquille parfois, les familles. Je m'habille vite, en général. Je me repose rarement pendant la journée. Ani לעתים חוקות נחה במהלך היום. Je me couche en général vers 23 heures. אם אני רוצה לשאול אתכם, ואני אדבר איתכם בצורה רשמית, זאת אומרת ב-vous, אוקיי? אני אשתמש donc, pour savoir quelle est votre routine, כדי לדעת מה השגרה שלכם בעצם. אני אשאל ככה, vous, פעמיים, זוכרים? vous réveillez à quelle heure? באיזו שעה אתם מתעוררים, או את מתעוררת, או אתה מתעורר, אם אני פונה בצורה פורמלית. vous vous douchez le matin ou le soir? Vous vous maquillez parfois? Vous vous habillez comment? איך אתם מתלבשים? או איך את מתלבשת? או איך אתה מתלבש? Vous vous reposez parfois? אתם נחים לפעמים? Vous vous couchez à quelle heure? Ok. Donc, maintenant, on va voir un autre exemple avec Julien. Julien se réveille après un rêve étrange. Alors, se réveille, ראינו כבר, מתעורר. Après un rêve étrange, אחרי חלום מוזר, משונה. Dans son rêve, okay, בחלום שלו, שהוא משונה, זוכרים? Julien se brosse les dents, מצחצח לעצמו את השיניים, ככה אומרים בצרפתית, dans la cuisine. Il se douche, הוא מתקלח, okay, un rêve étrange, חלום מוזר. Il se douche dans le jardin. Il se rase, הוא מתגלח, avec du dentifrice, עם משחת שיניים. Il se dispute, הוא רב, avec son chat, עם החתול שלו. עוד פעם, פועל שבצרפתית הוא verbe פרונומינל, אבל בעברית הוא לא להתפעל, לריב. Il s'habille, הוא מתלבש, tout en rose. Il s'habille tout en rose. Il se parfume avec de l'huile d'olive. מתבשם, okay? הוא שם בושם על עצמו, avec de l'huile d'olive. Il se promène, הוא מטייל, sur l'autoroute, על הכביש המהיר. Il se repose, הוא נח, sur le balcon de sa voisine. המרפסת של השכנה שלו. Ok. Maintenant, on va voir les verbes pronominaux dans une phrase avec deux verbes. אז נראה בעצם את אותם פעלים, אבל במשפט עם שני פעלים. מה הכוונה? En français, dans une phrase avec deux verbes qui se suivent, le deuxième est à l'infinitif. אז בצרפתית, בעצם כמו בעברית, במשפט עם שני פעלים שאחד אחרי השני, השני הוא בצורת שם הפועל. Donc on dit par exemple, j'aime, פועל ראשון, faire du sport. אני אוהבת לעשות ספורט, ולא אני אוהבת עושה ספורט. Okay? Il veut étudier l'espagnol, il veut הפועל הראשון, שבהטיה בהווה כאן, étudier, בצורת שם הפועל, l'espagnol, הוא רוצה ללמוד ספרדית. Alors, quand le deuxième verbe est un verbe pronominal, כשהפועל השני בדיוק במשפטים האלה הוא verbe pronominal, il est aussi à l'infinitif, הוא גם בצורת שם הפועל, mais, משהו חשוב, le pronom change en fonction du sujet.
את ה-se, me, te, nous וכולי, משתנה בהתאם לנושא של המשפט. Par exemple, je me repose, אני נחה. אם אני רוצה לומר, אני רוצה לנוח, אני לא אומרת, je veux se reposer, שזה בעצם לנוח, אלא je veux me reposer. אוקיי? אז ה-me כאן, זה לא משתמשים בפועל se reposer, כי שם הפועל ככה, אלא את שם הפועל reposer, אבל עם me לפני, כי זה je. Je veux me reposer. Par exemple, pour vous, vous vous occupez de ce problème. Vous devez, אתם חייבים, vous occuper de ce problème, ולא s'occuper de ce problème. Tu t'inscris à la conférence, אתה נרשם להרצאה, tu veux t'inscrire à la conférence, ok? לא tu veux s'inscrire, שבעצם s'inscrire זה שם הפועל, אבל לא, tu veux t'inscrire. לרשום את עצמך à la conférence. Il se promène à la plage tous les matins, הוא מטייל כל בוקר בחוף הים. Il aime se promener, כאן זה בעצם צורת שם הפועל, אבל רק בגלל שזה il, d'accord? Donc, il aime se promener à la plage tous les matins. Alors, par exemple, s'entraîner et tu dois. Comme c'est tu dois, אני צריכה להשתמש ב-te, כאן, ואז entraîner. Tu dois t'entraîner plus souvent. Un autre exemple, se reposer, la noire, j'ai besoin de, אני צריכה. Comme c'est je, אני צריכה להחליף את ה-se ב-me. J'ai besoin de me reposer ce week-end. אני צריכה לנוח בסוף השבוע הזה. Un autre exemple, s'asseoir, להתיישב, לשבת, בעברית משתמשים הכי הרבה, אבל בעצם זה להתיישב. Ils veulent, הם רוצים. אז זה ils, אז בעצם זה נשאר ככה. Donc, ils veulent s'asseoir ici. הם רוצים להתיישב, לשבת כאן. Et un dernier, se marier, vous voulez. בגלל שזה vous, אני צריכה להשתמש עוד פעם ב-vous, אבל במקום ה-se. Donc, vous voulez vous marier, אתם רוצים להתחתן, vous voulez vous marier. Maintenant, on va voir les verbes pronominaux au passé composé. Alors, les verbes pronominaux au passé composé, ils se conjuguent avec l'auxiliaire être. בעצם משתמשים בפועל עזר être ולא avoir, אוקיי? כמו הפעלים aller, arriver, rentrer וכולי, אם אתם מכירים. אם אתם לא מכירים, אז תדעו שפשוט משתמשים בפועל être, בהווה, כדי לבנות את ההטיה של אותם פעלים בעבר. אז ה-me, אוקיי? נשאר ככה, je me, ו-tu זה te גם, ו-elle זה se, ו-on זה גם se, וגם vous זה vous. ו-il זה se, זה לא משתנה, אבל אחר כך מגיע הפועל être בהווה. Je me suis, ואת הצורה של הפועל בעבר, habillé. Je me suis habillé, התלבשתי, avant le petit déjeuner. Tu t'es inscrit au cours de jeudi, donc tu, ואז את ה-te הזה של הוורב פרונומינל, ו-a שזה הפועל être בהווה, ואינסקרי הצורה של הפועל בעבר. Tu t'es inscrit, נרשמת לשיעור שלי מחמישי. Elle s'est maquillée pour sortir. היא התאפרה כדי לצאת לבלות. Donc elle, ואז ce, כרגיל, ואז את ה-e בעצם של הפועל être בהווה, ומקייה, הצורה של הפועל בעבר. On s'est bien reposé pendant les vacances. אותו דבר, on, ואז ce שנשאר תמיד ככה, et c'est le verbe être au présent, שכאן משתמש כפועל עזר, bien reposé, אז בעצם on s'est bien reposé, אנחנו טוב, אוקיי? pendant les vacances, בחופש. vous, תמיד, יש פעמיים vous, ואז את הפועל être, donc vous êtes, ואז rencontrer, où, איפה הכרתם, איפה נפגשתם. Ils se sont assis l'un à côté de l'autre. Alors, ils se, רגיל, sans הפועל être בהווה, ils se sont assis, זה הצורה של הפועל s'asseoir בעבר, donc הם התיישבו, הם ישבו l'un à côté de l'autre, אחד על יד השני. Dans une phrase négative, זה תמיד משפטים נורא ארוכים, אבל אין מה לעשות, אין ברירה. il, ואז ne, ואז את ה-se עם ה-être, ואז pas, ואז l'avait, ואז את ההמשך.
il ne sait pas laver les mains. מה שכן מאפיין פה את הפסי קומפוזה זה בעצם, זה לא רק את הפעלים האלה, בכל המשפטים בעבר, בפסי קומפוזה, בשלילה, הפה בא בעצם בדיוק לפני הפועל שאנחנו רוצים לומר בעבר. Donc, il ne sait pas laver les mains avant de manger, הוא לא שטף ידיים לפני האוכל. אוקיי? Donc, par exemple, qu'est-ce que tu as fait hier? מה עשית אתמול? בסיפור הקצר שיהיה אחר כך יש פעלים מהוורב פרונומינו ויש גם פעלים רגילים. Donc, par exemple, le matin, je me suis promené le long de la plage. Ensuite, je suis rentré et je me suis douché. Je me suis préparé un bon sandwich. J'ai mangé et après, je me suis reposé sur le canapé devant la télé. Donc, le matin, je me suis promené, verbe pronominal bavar, tigalti, le long de la plage, leorech. Ensuite, je suis rentré, dans un poil rentré, l'arzor ou être bavar, donc je suis rentré, chazarti, et je me suis douché, verbe pronominal, hitkalarti. Je me suis préparé, un bon sandwich, ok? Gam verbe pronominal, vegam être. J'ai mangé, achalti pour de poil ragil, ou imavoir, bava. Et après, je me suis reposé, otpam, verbe pronominal, bavar, je me suis reposé, narti, sur le canapé, à la sapa, devant la télé ou la télévision. Un autre exemple. Comment est-ce que vous vous êtes connus? Er ikartem, vous, vaz lakir chatasheni, donc il ma poil être, vaz connu. Comment est-ce que vous vous êtes connus? Er ikartem. Alors, on s'est rencontrés à l'université. On s'est inscrit au même cours d'économie. Par hasard, on s'est assis l'un à côté de l'autre. Le cours était vraiment ennuyeux, alors on a commencé à discuter. On s'est échangé nos numéros de téléphone et voilà. Donc, on s'est rencontrés à l'université, pardon, Zepoal et Itpael, se rencontrer, les Hipagesh, ok? Et Veba Avarim, on s'est rencontrés, Nifgashnu. On s'est inscrit, Poal s'inscrire, verbe pronominal, Nirchamnu, on s'est inscrit au même cours d'économie, l'auto-cours Shel Kalkala. Par hasard, Bemikre, on s'est assis l'un à côté de l'autre. On s'est assis, s'asseoir, verbe pronominal, yashavnu, echad, liad. Le cours était vraiment ennuyeux, alors on a commencé à discuter, azitralnu le patpet. On s'est échangé, s'échanger, verbe pronominal, lachlif, echad, imasheni, nos numéros de téléphone, azichlafnu mispare téléphone. Et voilà, וזהו. Voilà, c'est fini pour aujourd'hui. Pensez à pratiquer, תמיד חשוב מאוד לתרגל. Comment? Tous les jours, כל יום, avec des exercices à l'écrit, עם תרגילים בכתב, en lisant à voix haute les phrases des exercices, שאתם קוראים בקול רם את המשפטים של התרגילים. Et à l'oral, בעל פה, en modifiant les sujets. זאת אומרת, אתם מחליפים בעצם את je me, tu te, les il se והלאה. Et à l'oral, toujours, שוב בעל פה, en modifiant les types de phrases. הכוונה, לשנות את הסגנונות של המשפטים, הכוונה עם פעלים, phrase avec deux verbes, des משפטים עם שני פעלים, des phrases au présent, פעלים בהווה, משפטים בהווה, ou au passé composé, au בזמן עבר, passé composé. Voilà, c'est fini. À bientôt pour d'autres cours en ligne.